פורסם היום או אתמול סטטיסטיקה שיותר ויותר הורים מקבלים זימונים לילדים שלהם או שולחים את הילדים שלהם לזימונים לאבחון לילדים מחוננים. הסטטיסטיקה, אם בוחנים אותה ליותר לעומק, זה מתגלה שזה יותר הורים מהמרכז, ואם בודקים יותר לעומק, זה יותר הורים שהם מבוססים כלכלית. וזה עצוב, זה עצוב. למה? זה אמור להיות אינטרס של המדינה לזהות ילדים מכוננים או מוכשרים בתחום X, בתחום Y, לא משנה מה. לא לפנות להורים, וההורים מיוזמתם ישקיעו כסף וישתחו את הילד שלהם לכל מיני מבחנים, ויחפשו אם הילד שלהם מכונן או לא. למה זה אינטרס של המדינה לעשות את זה? משום שמדינת ישראל, המשאב היחידי שיש לה, זה כוח האדם, זה האינטליגנציה שיש. ישראל הייתה שנים רבות מדינה מתפתחת, אבל תמיד השקיעו פה בחינוך. וברגע שההייטק פרץ, הבינה, המחשבים פרצו, והיה הכרחי לכוח אדם כזה, אז ישראל הלכה ופרצה קדימה. לפני שנים, לפני הרבה שנים, מדינת ישראל כמדינה ממש יתרה אנשים בעיירות פיתוח, בכל מיני בשכבות מצוקה, ויתרה ילדים או נערים, ילדים, נערים, נערות, בעלי כישורים מיוחדים, בעלי פוטנציאל, ולקחה אותם לפנימיות. היום פנימיה זה כאילו משהו ששייך למחלקת רווחה וכל מיני בעיות, אבל הם, אז היו הפנימיות שבאו, לקחו ילדים מוכשרים, הכניסו אותם לפנימיות, ושמה, מה זה הכניסו אותם? לא בכוח כמובן, ושמה נתנו להם את החינוך הכי טוב והכשרה, ורבים רבים, אם תראו פרופסורים, דוקטורים, אנשי אקדמיה, או בכלל בכירים במשק, ששייכים לדור ההוא של ילידי שנות ה-60, אולי שנות ה-50 וכאלה, אתם תראו שהם כאלה מוצלחים, חלק לא קטן מהם, זה חבר'ה שלמדו בפנימייה מסוימת. המדינה יתרה אותם, גילתה שהם מוכשרים, הציעה להם לבוא לפנימייה ונתנה להם שם את החינוך האידיאלי. כי ילד שנמצא עכשיו בשכבות מצוקה, בשכבת מצוקה כלשהי, במשפחת מצוקה, לא תמיד יש שם מודעות לחינוך, לא תמיד ההורים בטח חושבים עכשיו לשלם כסף כדי לבדוק אם הילד שלהם מוכשר, ואין להם כסף להשקיע, לא בגלל שאין להם כסף להשקיע, זה יותר ויותר לרוב אין מודעות לדברים האלה. ותחשבו שילדים רבים, ילדים רבים כאלה הולכים לאיבוד. אנחנו לא מזהים אותם שהם ילדים מוכשרים. עכשיו, זה לא רק שהילד יכול לתרום לעצמו, הוא יתרום לחברה. כאשר אנחנו מאתרים ילד מוכשר ומטפחים אותו, ילד אחד כזה יכול לתרום למשק מיליארדים על גלבי מיליארדים של שקלים. על ידי סטארט-אפ שהוא יפתח, על ידי כל מיני דברים, לא צריך להרחיב, אבל כל מיני דברים שהוא יכול לתרום לא רק לעצמו, אלא גם לחברה שלנו. וזה חבל, זה חבל שהמדינה לא מאמצת לעצמה, בוא נאתר ילדים מוכשרים, בוא נשקיע בהם, בואו נבנה פנימיות מאוד נוחות, כיפיות וטובות, שבהם ניקח ילדים שהם לא מאזורים מי יודע מה, ונרשום אותם בפנימיות האלה, ניתן להם את החינוך הטוב ביותר שאפשר, לטפח אותם ונמצא את הפוטנציאל הגבוה שלהם. אני סורק את האינטרנט כדי לחפש איזה פרופסור מסוים, לפני שנים שמעתי ברדיו רעיון עם פרופסור, שכנראה שהוא היה קטן, הובחן כילד מפגר. היום לא אומרים ילד מפגר, אבל הובחן כמו מישהו שיש לו איזה פיגור מסוים, ושלחו אותו לפנימיה של תלמידים, של ילדים, שיש להם פיגור, והוא פשוט ידע שהוא לא שייך למקום הזה, לא שייך למקום הזה. ובאותה פנימיה היה מבקר רב מסוים, שכנראה בא לבקר את התלמידים האלה, את הילדים האלה, והוא היה אוחז בגלימה שלו, בבגד שלו, ואומר לו, תוציא אותי מפה, אני לא שייך לפה, תוציא אותי, הילד הזה. הרב לא כל כך הבין, אבל בשלב מסוים אחרי שהוא נדנדו שוב ושוב, הרב פנה לגופים מסוימים, והילד יצא משם, ואחר כך הובחן כי ילד מאוד מכונן, והוא פרופסור. אני לא מצליח למצוא את השם שלו, משום שזה היה לפני המון שנים ברדיו, ואני לא יודע מי זה. שוב, מדינה
צריכה לקחת את האחריות. זה לא רק לשלוח להורים מבוססים או הורים מהמרכז, והם ישלמו כסף ויבדקו אם הילד שלהם הוא מכונן או לא. מדינת ישראל צריכה לאתר ילדים מכוננים, וברגע שיתראה להשקיע את כל כספה, את כל מה שאפשר להשקיע בילדים האלה. זה מזה רק נרוויח, כולנו נרוויח, ויצמח לנו הרבה דברים פה. בסוגריים נאמר, לא מעט ילדים מוכשרים שהמערכת לא יודעת לזהות אותם, מוצאים את עצמם בעולם הפשע, והם שמה במרכאות מתגלים כמאוד מוכשרים, מוכשרים בניהול, יודעים לארגן ארגון, לנהל ארגון פשע מאוד רווחי, מאוד מאורגן, מאוד מסודר. אם המדינה הייתה מאתרת אותם בזמן ומטפחת אותם, אז במקום להיות מנהלים של ארגון פשע, היו מנהלים של איזה חברה די טובה שמכניסה למדינה, אנשים ישרים, אנשים הגונים, בלי אלימות ובלי עניינים. זהו, רק צריך שלמדינה יהיה אכפת, זה הכל, זה כל ההבדל.